פעם, היה איזה מישהו, אמר לרב, אני לא יודע, אתה אומר ללמוד תורה, ללמוד תורה, אני יודע, אני לומד, אני לא מרגיש כלום, לא מתחזק, לא מתעלה, לא כלום. אמר לו הרב, אתה לומד תורה? אני ראיתי איך אתה לומד, אבל בוא, בוא, עזוב, אתה רוצה קפה? קפה, כן, הרב מציע קפה, לא נעים, מה, שב, קפה, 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 שב. רבותיי, הרב אומר לו, אתה רוצה קפה? אומר, בטח, אני רוצה קפה. אומר הרב, טוב, כמה זמן לוקח להכין קפה? 5 דקות, 7 דקות, 8 דקות, אתה יודע מה? הגז חם חרפד לגמרי, 15 דקות. זה מחכה לקפה. עובר שעה. לא נעים, הוא יגיד לרב. בסוף הוא אומר לרב, נחילה הרב, אבל הרב אמר קפה. הוא אומר לו, כן, הרב, זה בדרך. מה בדרך? מה מביאים קפה מקפריסי? קפה. עובר עוד 30 דקות. בוא נעשה כבר מוגזם לגמרי, מחילה הרב, אבל אם הרב לא היה אומר מילא, אבל אתה יודע, הרב אמרת קפה, יש לי פה כבר דודה לקפה. מחילה הרב, איפה הקפה? אתה יודע, הרב, זה קפה, יש לי סיגריה, וזה ביחד, אתה יודע, מעלה אשן כל שיעור, רבי, זה. אמר לו, עוד קצת. עוד קצת! אמר לו, מחילה, כבוד הרב שאני שואל, אבל מה זאת אומרת? הוא רוצה, מכה. אמר לו, מה, הקפה לוקח זמן? קפה 1.5 שעות? אמר לו, כן. אמר לו, אני יכול לראות איך הרב עושה קפה? הוא רואה שעומד מישהו במטבח, שם את הקפה דקה, מוריד דקה. שם דקה, מוריד דקה. שם דקה, מוריד דקה. אז אומר לרב, מחילה הרב, זה לא יהיה לעולם ככה. אומר לו, למה? אמרו לי 5 דקות, תספור, דקה, הורדנו דקה, שמנו עוד דקה, כבר עשינו 100 דקות וזה עוד לא מתבשל. אמר לו, הרב, מחילה, לא ככה, תן לי רגע, תן לי, אני אלוף בקפה, אני אומר לך, אני הייתי עושה קפה שטח. אתה יודע מה זה קפה שטח, הרב, עם הגחלים? יש לי פינג'ן קטן, הרב יבוא לעוד תראה, קפה כמו של הטורקים עם השפם הזה של הכידון של הסוזוקי. יבוא, תראה, חבל לך על הזמן, הרב. לא, בוא נראה. מה אתה קוסם? מה זה קוסם? הרב יראה. שם את זה, והוא מחזיק, אתם יודעים איך שזה עולה למעלה, מיד הוא מסלק וכל הקיימק. הרב יראה. מלא קצף, זה איסור דאורייתא, אבל הוא יהיה קצף בבני ישראל. הרב רואה, יש את הצליל גם של השתייה של הקפה. אמר לו, הרב, אני לא מבין, אבל אתה עשית פה קוסמות. מה עשית? אמר לו, כבוד הרב, אני אגיד לך משהו. תשמעו, תשמעו, תראו איזה רבנים, תראו איזה חוכמה. אני אגיד לך משהו. אמר לו, מה, אני שמתי 100 דקות, למה זה לא נהיה? אומר לו, הרב, 100 דקות. עם הפסקות, זה לא כמו 5 דקות בלי הפסקה. אומר לו, הרב, תרצילי! אמר לו, כן. אמר לו, עכשיו אני מבין למה הקפה שלך לא מצליח. קפה שלי הצליח, הרב. לא. התורה שלך נראית כמו קפה שחור, כמו בוץ. אתה יודע למה? אתה לומד שעה, אבל 5 דקות? 5 דקות בחוץ, 5 דקות בפנים, 5 דקות. זה לא יתבשל לעולם, חמוד שלי. אתה תישאר חמור כל החיים שלך. בחיים לא יהיה קפה, בחיים לא יהיה בן אדם, בחיים לא כלום. אתה רוצה להצליח? רצף, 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 רצף. יש אנשים כל יום לומדים ספר אחר. הוא בא ללמוד. מה זה? יומה. מחר? פסחים. תגיד לי, מה אתה חמור? מה אתה רוצה לדעת? לא, לא, אני לומד, אני לומד מה שבא, אתה יודע, רבנו אמר, העיקר תלמד. תגיד לי, מה אתה מבלבל לי את המוח? אנשים, כל מה שלא מתאים להם, רבנו. זה נהיה עם סיסמה. רבנו, רבנו. תגיד לי, מה, רבנו היה איזה ליצן? אתה יודע כמה נוקשה השיטה של רבנו בלימוד ההלכה? אתה יודע כמה הוא מקפיד ללמוד כל יום שעות גמרא והלכה? מה אתה מקשקש לי בשכל? תפור ספר, תלמד כמו בן אדם. תעבור על החומר, תחזור עליו, תשנן אותו. לא תשנן, לא תדע. אין מציאות, רבותיי, שאדם ידע בלי לחזור. איך כתוב שם? הפוך בה והפוך בה. לחזור ולחזור. הדור והדור, ואל תצטרך לפלדור. חזרה, התמדה, לא מוותר. אבל רבותיי, ללמוד דף ולעבור הלאה. ללמוד דף ולעבור הלאה. בלי לחזור, אין פה את ההתמדה של החזרה של ה... שזה ידבק לך בתוך הבטן שלך. אין התמדה של זמן, אתה יושב כאן, מדבר באמצע. חז"ל אומרים, כל מי שמדבר באמצע הלימוד שלו, עושה את התלמוד שלו קרעים קרעים, כאילו קוצר רוח. ראיתם אחד קוצר רוח? מביא מגל? מה אתה עושה? לא, אני קוצר. מה אתה קוצר? ים חרבת. מה אתה קוצר? לא, אני קוצר את הרוח. שמה יש פה רופא טוב, מטפל במשוגעים. מסדר לך תור אצלו, חבל על הזמן. משוגע. אי אפשר להגיע לשום מקום בלי התמדה. אין מציאות בעולם, רבותיי, שאדם לא יתמיד.
והוא יצליח. אדם ילך עכשיו, יפתח חנות. יום פתוח, יום סגור. יום פתוח, יום סגור. מי יקנה אצלו? בוא נעם, שוגע זה נמצא היום או לא? לא יודע, לך תדע איזה ג'ננה קיבל היום. הוא יבוא, הוא לא יבוא. זה יגרש סבובים, זה משוגע.